טניס בשבילי זו בריאות נפשית וגופנית. היא יוצאת מהמגרש בתחושת התעלות. השחייה זה משהו שתמיד דיבר אליי. אני מאוד אוהבת מים. ברגע שקפצתי לתוך המים, הבנתי שאני מאוהבת. אני מרגישה עוצמתית באגרוף. כשאני מסיימת אימון אגרוף, אז אני פשוט מרגישה מעוצמת כזאת שפרקתי את הכל. פילאטיס בשבילי הוא דרך לברוח מהסטרס שאני נמצאת בו ביום-יום. קצת לברוח מהילדים. פילאטיס דרך לברוח מכולם. אף פעם לא אהבתי לעשות ספורט, שנאתי לעשות ספורט, זה היה משהו נורא. ואז נפלתי, התאהבתי והתמכרתי. הייתי עצנית, אני לא נראית כזאת, אני רואה שאת מפקפקת. אבל יש לי מדליות וגביעים בבית, אמיתי, אמיתי, שאומנם ריצות קצרות, 60 מטר, עשיתי טריאטלון אחד, עשיתי 42 קילומטר, לא סיימתי. תמיד אהבתי ספורט, זה היה חלק מאוד גדול מהחיים שלי, אם זה בתור רקדנית, וגם אחר כך כזמרת שרוקדת. היה לי הליכון בבית, והייתי פשוט רצה להליכון ושרה את הסט-ליסט, לראות מתי בדיוק נגמר לי האוויר. מצאתי חברות שהלכו, הילדים שלנו הלכו יחד לגן, והן התחילו ללמוד טניס, ושכנעו אותי לבוא ולנסות. מאז עברו, אני חושבת, 35 שנים. אני חושבת שמה שגרם לי להתחיל לעשות ספורט, אפשר לשים את הדברים על השולחן, זה כשהתקרבתי לגיל 40, אפשר לקרוא לזה אולי אפילו משבר גיל 40. הספורט חזרתי אחרי שילדתי. אז עשיתי קצת ריצה, זה נורא ריצה, לא מתחבר אליי בחיים, כל הקבוצות הריצה הזה זה מזעזע בעיניי, והגעתי לפילאטיס מכשירים. הטרנד של האגרוף יצא מהמרתפים, כי תמיד היה אגרוף וזה היה כזה שמור להארדקור, לריח של הזיעה במרתפים תחובים. פתאום בשנים האחרונות זה קצת התחיל לעלות מעל פני השטח. החיים שלי הם בתוך הטלפון הנייד. המקום היחידי שבו אני יכולה להניח את הנייד בצד זה בתוך הבריכה. שעה שלמה של ניתוק מוחלט ולא חשוב מה יקרה בעולם, אני לא זמינה. נכנסת למין מדיטציה של לתת את החוותה, המספרים רצים בראש, את לא חושבת על שום דבר, את מוציאה מלא אגרסיות והאימון פשוט טס. עם כל הציניות בדבר, זה הספורט שהכי, הכי, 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 הכי מרגיע אותי מהכל. אם אני עצבנית, אם אני בחרדות, אני בן אדם מאוד חרדתי, מאוד מאוד חרדתי. זה באמת, זה אפילו תחליף לכדור. זה ניתוק באמת מוחלט, זה זמן איכות עם עצמי, עם המחשבות שלי, עם הנשימות שלי, זה קצת מדיטטיבי. זה מותח אותך. אני נהייתי כאילו, את יודעת, גבוהה. ממש גבוהה. גבעתי, את לא רואה? חשוב. אבל יש כאלה שרואים את זה. כולנו הגענו למקום שאנחנו משחקות אך ורק זוגות. כי יחידים זה כבר קשה מדי לגוף, זה כבר עומס גדול מדי וזה מסוכן לנו. אז עברנו לזוגות וזה דווקא פיתח, יש לזה יתרונות וחסרונות. אולי זה פחות מבחינת עבודה של הגוף, אבל יש בזה קטע חברתי. אני שוחה פה בקבוצה, אני לא שוחה כמעט לבד, אני צריכה את התחרות, את הדרייב, את הווייב הזה של כולם ביחד בתוך המים, ואת המדריך שנותן הוראות ומשפר אותי ומתקן אותי ומלמד אותי. בעלי מגיע מאמנויות לחימה, והוא גם מאמן אותי. הוא קורא אותם, כאילו אין לו אלוהים. אבל זה כיף, זה משחרר המון אגרסיות. כועסת עליו, כועסת על העולם, אתה יודע, עד שלושה ילדים, אני בטירוף, ובא לי ככה להשתחרר, זה מעולה. לא נהנה תוך כדי אימון ולא אחרי. לא נהנית, זה לא... אני לא בן אדם שנהנה, כאילו, את יודעת. שמים שאין כוח להתאמן, לא משנה מה תעשה, איך תהפוך. הגוף אומר, עזובתי באמא שלך, וזה השלב שגם צריך רגע לשחרר. גם אם לא בא לי ללכת, אז אני מזכירה לעצמי שאחרי זה אני יכולה לאכול מה שאני רוצה.
כי זה, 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 תשמעי, זה, זה, זה עושה את זה. למה? כי אחרי שאני עושה פילאטיס שעה, אז לא אכפת לי לקחת איזה קורסון או דניש כזה ביחד. כאילו גם קורסון וגם דניש. לא זה או זה. גם זה וגם זה. הטיפ שלי לנשים שרוצות להתחיל לעשות ספורט, זה לא לדבר על זה כדבר כל כך גדול. זה פשוט להתחיל. תמצאי מה שעושה לך טוב. זה הדבר המשמעותי. העיקר להוציא את עצמך החוצה, להעביר ולעשות. מור! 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 מור, נגמר השיעור! מור!